יש לכם חבר או אח שתמיד מתחרה איתכם כדי לראות מי מהיר יותר? לחברים החייזרים שלנו בליבופ ומרק יש את אותו הוויכוח עם הטילים שבנו, והם ביקשו מאיתנו להיות השופטים של מרוץ החלל לירח שלהם. הבעיה היחידה היא שהם מתחילים מאסטרואידים שונים. בליבופ נמצא על אסטרואיד 240 מיילים מהירח, ומרק נמצא על אחד במרחק 150 מיילים מהירח. אל תדאגו, זה לא מדע טילים. נוכל לפתור את המשוואה בקלות בעזרת DIRT. נוכל להחליט מי הזוכה על ידי השימוש במשוואה D שווה RT או DIRT. משמעות המשוואה היא מרחק שווה למהירות כפול זמן. במקרה של בליבופ ומרק, נדע רק את המרחק שעברו והזמן שלקח להם להגיע לקו הסיום. אנחנו נהיה אחראים למצוא את המהירות ולגלות מי מהיר יותר. בואו נעבור למרוץ ונראה איזה מידע נקבל. 3, 2, 1, יצאנו לדרך. הטילים של בליבופ ומרק טסים במהירות ברחבי הגלקסיה לכיוון הירח שלהם, מתחמקים ממטאוריטים שעומדים להם בדרך וממכוניות חלל משונות. אחרי שכמעט התנגש בחמה לוויינים שמשוטטים בחלל, מרק מגיע ראשון, אחרי שעתיים. ובליבופ מגיע שעה אחת מאוחר יותר. נראה שלמרק יש את הטיל המהיר יותר. אבל בואו נבדוק את התוצאות עם משוואת DIRT. נתחיל בהכנת טבלה. ניצור 4 טורים ו3 שורות. נשתמש במשוואת DIRT כדי לזכור מה צריך למלא. לכל טיל נרשום את הערכים של המרחק, המהירות והזמן. הטיל של מרק עבר 150 מיילים. אנחנו לא יודעים מהי המהירות, והוא הגיע אחרי שעתיים. הטיל של בליבופ עבר 240 מיילים. אנחנו לא יודעים מהי המהירות, והזמן היה שעה אחת יותר ממרק, או 3 שעות. מאחר שאנחנו לא יודעים את המהירות של מרק ובליבופ, המספר יהיה משתנה בכל משוואה, שיוצג כ-X. אנחנו נפתור את המשוואה לכל משתנה כדי למצוא את הערך. מרק סיים ראשון, אז נתחיל עם הטיל שלו. בשימוש במשוואה DIRT נרשום D שווה RT. 150 מיילים שווה X כפול שעתיים. נחלק את שני הצדדים בשעתיים. X כעת מבודד בצד הימני של המשוואה. 150 מיילים לחלק בשעתיים שווה 75 מיילים חלקי שעה אחת. המהירות של מרק היא 75 מייל לשעה. זו המשמעות של MPH, מספר המיילים שעוברים בשעה. עדיין חושבים שמרק מהיר יותר? בואו נפתור את אותה משוואה לבליבופ ונגלה. D שווה RT. 240 מיילים שווה X כפול 3 שעות. נחלק את שני הצדדים ב3 שעות. X כעת מבודד בצד הימני של המשוואה. 240 מיילים חלקי 3 שעות שווה 80 מיילים חלקי שעה אחת. המהירות של בליבופ היא 80 מייל לשעה. וואו! למרות שבליבופ הגיע שעה מאוחר יותר, מסתבר שהיה לו את הטיל המהיר יותר. מרק נראה די מעוצבן, אבל עם חייזרים אי אפשר באמת לדעת. בזכות משוואת DIRT, אתם יודעים עכשיו איך לחשב מרחק, מהירות וזמן. באילו מצבים אחרים תשתמשו במשוואה הזו? אתם לא חייבים אפילו לצפות במרוץ חלל. כל עוד אתם יודעים שני פרטי מידע במשוואה D שווה RT, אתם יכולים לחשב ערכים לכל כלי רכב או עצם בתנועה. עכשיו, בפעם הבאה שאתם נוסעים ברכב, תוכלו להודיע לחברים שלכם בדיוק מתי תגיעו, כמה מהר אתם נוסעים, או המרחק שתעברו. זה פשוט כמו DIRT. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה, ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.